שיעור שין בהי, גמטרי השפה, גמטרי השכינה. המצוות הן הרצונו הפנימי של הקדוש ברוך הוא בכל הבריאה. כלומר, כל מה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה, זה רק בשביל שיהיו יהודים שיקיימו את מצוות התורה הקדושה. מכיוון שהמצוות הן הרצונו הפנימי של השם, לכן גם אנחנו צריכים לקיים אותה מתוך הרצון פנימי בעומק הלב. כלומר, שזו התעסוקה המרכזית שלנו צריכה להיות בעולם הזה. דרך אגב, זה בית ופרנסה ואישה וילדים, זה דרך אגב. אבל העניין שבשביל אנחנו כאן בעל מעדין, בשביל לקיים את רצונו יתברך, שזהו קיום המצוות בפועל ממש. כשיהודים מקיים את המצווה מעומק הלב, אין קץ לסחרו בשמיים על אותה מצווה. השואב ואשר על קום. השם כן, מי שמרגיש שהמצווה היא כמו עול בלתי נסבל, שהוא רובץ עליו חס ושלום, אם היא קיימת רק כדי לצאת ידי חובה, זה בעיה קשה. דוגמה לכך, מקיים והבל. שניהם אמנם הביאו קורבן להשם, אלא שהבל הביא את הקורבן בשמחה גדולה ובעומק הלב, כמו שנרמז בשמו הבל, הבל אותיות הלב, אבל קיים הביא קורבנו שלא ברצון טוב. לכן השם קיבל ברצון את קורבנו של הבל, ולא קורבן של קין, הוא לא קיבל. הוא השליך אותו כנגד פניו. הקדוש ברוך הוא נפגע, מה אתה עושה לי טובה? אני נותן לך חיים ואתה עושה טובה כאילו אתה... לא דרך ארץ. כמו שנאמר, אישה לא נהיה להבל ולמנחתו, אבל קין מנחתו לא שעה. לכן, באמרי נועם, אבא הביא שמכך נבע גם סוג הבדל נוסף, בסוג המנחה שהביאו קין והבל. הבל היה עובד השם מעומק הלב, אז הוא ראה לנכון להביא מבחורות צונו, דהיינו מהמובחר ביותר שבצונו. לעומת זאת, קין היה קשור להשם רק בחיצוניות, הביא כמנחה להשם פרי האדמה. אז מדרש תנחומא, מן המותר מאכלו, כשנותנים שלא מכל הלב, נותנים שלא מן המשובח. מה שנשאר, נגיד עשינו סלט, נשאר קצת מהסלט, חבל לזרוק אותו, בוא תתרום אותו. קונים משהו, נשאר משהו, נשאר, עושים איזה הזכרה, נשאר אותו, תיקח לזה. כאילו מכילה, מברכים על זה, זה קיור, זה פח אשפה, תעשה סעודה לך, תחיל למברכים. אם יישאר, תיקח גם לך, זה כן דירה אחרת. אבל לא לעשות מה שישאר, תביא להם, הם לא קורבניק, הם לא קיור. לכן אם כבר באת לעשות מצווה, תעשה אותה מכל הלב ובלב שלם, בנפש חפצה. ולעבוד את השם בלב שלם פירושו להקדיש להשם את כל האהבה שבלב ולא להשאיר לעצמך כלום. דוגמה, יש לך חבילת עוגיות, אתה נותן למישהו את כל מה שבחבילה חוץ משתי עוגיות, אף פעם שנתת לו הרבה מאוד, חוץ את זה לא נתקשת אותו לכל, קשרת לעצמך משהו. כך גם בעבודת השם, אתה נותן את הלב שלך לתורה ולמצוות, אבל אתה גם רוצה תפקידים וכסף וכדומה, זה אומר שלא נתת את כל הלב להשם, רק חלק ממנו. ואם כן, אתה עדיין לא עובד אותו בלב שלם. ולכן התורה מצווה, כי כל שעור וכל דבש לא תקטירו ממנו ישאל אדוני. כי לשני אלה יש שארית, שערי שעור מלשון שארית. וכן דבש ששופרים אותו מאיזה כלי, תמיד נשאר ממנו דבוק בדופני הכלים, ולעולם לא נשאר הכל. דבר זה רומז שהשם לא רוצה שהאדם יעבוד אותו וגם ישאיר משהו לעצמו, אלא שימסור את כל מה שיש להשם, כמו שנאמר, ואהבת את אדוני אליך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. כלומר, תן להשם מתוך אהבתך אליו את כל הלב שלך, את כל הממון שלך. האור הגנוז, א', רצון השם שבני אדם יקיימו את המצוות מתוך הרצון הפנימי ומה עומק הלב ומכל הלב. וכאשר עושים מצווה מה עומק הלב, אין עומק ואין קץ לשכר שמקבלים על כך. מכל הלב הכוונה שלנו מוסר את כל כולו להשם ולא מאשר לעצמו כלום. וזכינו השם, אמן כן יהי רצון. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.